טוב, שוב, אנחנו פותחים את מושב המחווה ה-12. מחווה שעשינו במשך כל חול המועד, ליוצרים, לכותבים, למשוררים, הסופרים, הבולטים והמשפיעים במאה השנים האחרונות, מאז ייסוד אגודת הסופרים. גיבשנו קבוצות של משוררים וסופרים, לא תמיד הם היו זהים או מתאימים להידבק זה לזה, כי זה היה מאוד קשה, אבל בסך הכל, אני חושב שעד עכשיו הצלחנו לתת ביטוי ממש לבולטים שבהם ולטובים שבהם. לפי התגובות שקיבלתי במשך הבוקר, למשל, על האירועים שהיו אתמול, אנשים אמרו לי, אנחנו חוזרים ומחפשים שוב את הספרים ואת היצירות שאותם משוררים וסופרים שאתם דיברתם עליהם. זה כבר רווח גדול, זה בוודאי חלק מתפקידה של אגודת הסופרים. למזלי, נפלה עלינו הקורונה. אם לא הייתה הקורונה, אז היינו עושים 100 שנה באיזשהו ועידה גדולה, עם הרבה מוזמנים, ועם כל מיני הרבה כיבודים לכולם. אז הקורונה אפשרה לנו לעשות סוג של מחווה להמון המון משוררים וסופרים, ואני חושב שזה היה דבר נכון וחכם. הערב, בשעה 6, זאת אומרת, ברגע זה, תוביל המשוררת חווה פנחס כהן. אני לא רוצה כרגע לבזבז זמן על קרדיטים לחווה פנחס כהן, כי אז אני אעבור לי חצי זמן. בין השאר יושבת ראש ועדה לקשרי חוץ של אגודת הסופרים וקהילה, פעילה בקשרים בינלאומיים, והיא גם משוררת וגם מרצה וגם כותבת וגם עורכת ומה לא, והיא המשוררת היחידה שמעבירה מושב ספרותי. עד עכשיו הביאו רק אנשי אקדמיה, כי אני חשבתי שזה יהיה יפה לשמוע משוררת כמוה ברמתה מובילה מושב של גדולי המשוררים שכבר אינם עימנו. אז חווה, זכות הדיבור לך, בבקשה. ערב טוב, מועדים לשמחה וחג שמח לנו מחר כבר, וזה בהחלט אירוע כמו איזה קפיצה מהעורף של התודעה אל חזית הזמן וחזית הבמה. 100 שנים לאגודת הסופרים, חשבתי מה זה אומר לי בכלל, מה זה חשוב לי, כי אני, מה, אני בתוך הזמן שלי, אבל זה לא נכון. אז אנחנו נמצאים בתוך איזה שרשרת, רצף, מעגל של קבלה ונתינה, קבלה ונתינה, קריאה וכתיבה, ואולי בעיקר קריאה וכתיבה, ובתוך הקריאה וכתיבה הזאת, אני בוודאי רואה את עצמי כמי שצמחה מתוך הקריאה אל הכתיבה, ומאה שנים, ולהתחיל את המאה האלה עם ביאליק, ממש מתאים לי, כי בשבילי הוא מורי ורבי. אז בדברים האלה אני רוצה לומר שדווקא בהתמודדות שלי עם הדור הצעיר, עם קריאה של ספרי שירה עכשוויים יותר וכן הלאה, אני רואה את התשוקה לניתוק אפילו מתוך הרצף, ואולי כשנעלה את הדמויות, אז נדבר על זה. וערב כזה, או שבוע כזה, מחבר אל הרצף, ואל תחושת שאדם אומן, לאו דווקא סופר, גם סופר, משורר, צייר, פסל, מוזיקאי, הוא פועל בתוך מרחב שמהדהד אותו, גם בכיוון אנכי להיסטורי וגם בזמנו. ואולי הדברים שאני אומרת הם בנאליים, אבל כשאני הכנתי את המפגש הזה, הרגשתי ש המשיכה שלי לדיבור הערב היא מתוך ההדהוד, מתוך העובדה שאני יודעת מה
הדהד בי מהמשוררים האלה, כאשר אני כתבתי וכתבת, ולאן אני הייתי רוצה להוליך את זה. כלומר, הקריאה המחודשת בתוך המשוררים, והקומפוזיציה הזאת של הערב הזה, של ששת המשוררים האלה, היא סוג של התעוררות למחשבה, לטעימה, ולהבנה מה אני מדחיקה, באופן אישי, מה אני מדחיקה, שמה לעורף התודעה, כי יש דברים בוערים יותר, ומה הייתי רוצה לפעמים לשלוף מתוך הדחיקה הזאת, ולהביא אותם למרכז התודעה. עכשיו, הערב הזה אני הכנתי את ה... אני אחזור למילה קומפוזיציה, השתדלתי שאנחנו הולכים מהמשורר המבוגר אל הצעיר. ובעצם אנחנו נשארים בשני העשורים, בשנות ה-20 ושנות ה-30, אלה השנים שבהם נולדו המשוררים האלה, אבל כולם, בלי יוצא מן הכלל, לפחות באופן אישי, אני יכולה להגיד שפגשתי אותם, שקראתי אותם וכן הלאה, הם לא רחוקים, ולצערי מרובם נפרדנו בעשור האחרון. אז אנחנו נעשה את המסע הקטן שלנו. אני מודיעה, בעיקר אחרי שאתה אמרת את הדברים שלך שעד כה הגישו החוקרים והחוקרות, לא, אני מגישה את זה כמשוררת. אני רוצה לראות את זה כמשוררת, ואני רוצה להזמין אתכם לקריאה כמשורר שמשוחח עם משוררים אחרים. אז בואו נתחיל את המסע שלנו, נתחיל עם נתן יונתן, יליד ספטמבר 1923. אני לא ידעתי שהוא בעומק שנות ה-20, הוא יליד המשורר הכל כך ארץ ישראלי הזה, שטבע בנו את הנופים של הארץ, והוא הפסקול מוזיקלי כל כך מיוחד, וכל כך ישראלי, הוא יליד אוקראינה. אבל הוא עלה לארץ צעיר מאוד עם הוריו, ואת רוב ימיו הוא חי בקיבוץ שריד. אני לא אלך על כל הביוגרפיה שלו, הגוגל לרשותכם. אני רוצה אבל כן לדבר יותר על ביוגרפיה שירית, ועל המקום שלו בתוכנו. אז בואו נתחיל לקרוא, בבקשה. שישה באוקטובר 1973. רוח נוראה נשבה בשבת ההיא, וענני חול כיסו את השמיים. באוויר התערבלו בשורות השנות של מלחמה, ובשעה הרביעית, בהיות החושך על הארץ, צעק בי הלב צעקת אימים כאילו מתח אש בחזה. והיום אני יודע שאותו רגע רעמה האש, והנער נפל שוטט דם על סיפון הטנק שלו, ושעונו עמד מלכת. השעה הייתה, ותישאר לעולמים, 6 באוקטובר, 4:10 אחר הצהריים. מאז גם בשעון המתכת שלי קפה הזמן, יפיו, עצבותו, אלומיו, שיר השירים שלי, גאוות חיי, וכלימתם. עוד שיר בבקשה. שישה באוקטובר שיר ארץ. ארץ שיושביה היא אוכלת, וזבת חלב ודבש ותחלת, לפעמים גם היא עצמה גוזלת את כבשת הרש. ארץ שמתקו לה רגביה, ומלוכים כבכי כל חופיה, שנתנו לה אהוביה כל אשר יכלו לתת. כל אביב שווים לסביוניה, לחסות את כל קמטי פניה. רוח קיץ עצב אבניה ילטף באור. שב הסתיו עם כובד ענניה לעטוף אפור את כל גניה, והחורף את שמורות עיניה הבוכות יסגור. שב וחצב לבן לפרוח שם בדרך יחידי, והיסמין ישיב ניחוח שדות הזמן שלה האבודים. תודה לך. פתחתי דף עם, כמו אתם יכולים להגיד, פטיש בראש עם אוקטובר 1973 ושיר ארץ
המוכר כל כך, גם במוזיקה שלו, כמעט אפשר, אני קוראת את זה והמוזיקה מתנגנת לי בראש. נתן יונתן עשה מהלך מאוד מעניין. הוא התחיל לכתוב עוד בשנות ה-40, בסוף שנות ה-30, 40, והוא התחיל לכתוב, כמו שמשוררים רצו לכתוב אז, כמה שיותר קרוב לאלתרמן. אבל לאט לאט הוא יצר את הסגנון האישי שלו, התפתח בו לאט לאט, בלי שום איזה הפתעות קיצוניות או מרחבים, איזשהו שינוי דרמטי. הוא עשה את המהלך שלו, כשמסביב קורה המהלך הגדול של בני הדור שלו, שבתוך השיחה שלנו זה בוודאי יבוא לידי ביטוי. אם אפשר לחזור לשיר הראשון. השיר הזה שנעוץ בביוגרפיה שלו, מציין את מותו ואת כאבו על מותו של ליאור בנו. ומאז 1973 הוא כתב לא מעט שירים, אני מפחדת לומר עשרות, אבל לא מעט שירים שנוגעים למותו, לנפילתו ולעדרו של ליאור בנו. עכשיו, השיר הזה, אני לוקחת אותו כאיזה דוגמה, אין בו מילה מיותרת, הוא כולו אינטנסיבי, מדויק, מחפש בדרכו שלו לנעוץ את הנעץ, את המסמר בזמן, כמו הייתי אומרת, כמו הסטיגמה על ידו של ישו, כן? זה משהו שלא יברח, שלא ייעלם, שלא ישכח לרגע, לא במישור האישי ולא במישור הקולקטיבי. הוא מצליח לעשות את זה בשפה לכאורה יומיומית, היא לא גבוהה, היא שפה אבל שואפת לדיוק, ובתוך השפה הזאת מסתתר הרובד המקראי, מאוד אהוב על נתן יונתן, בשעה הרביעית ביות החושך על הארץ, צעק בי הלב צעקת אימים, זה מכיל בתוך החושך הזה על הארץ, גם את בראשית, אבל גם את מכת בכורות, שאנחנו לא רחוקים ממנה, מכת בכורות בחושך מצרים, חושך מצרים הוא מכת בכורות, כאילו מתח אש בחזה, והיום אני יודע שאותו רגע רעמה האש והנער נפל שוטט דם, על סיפון הטנק שלו ושעונו עמד מלכת. מה יותר פשוט ומדויק מזה? השעה הייתה ותישאר לעולמים 6 באוקטובר, 4:10 אחר הצהריים. מאז גם בשעון המתכת שלי קפה הזמן. יופיו, עצבותו, עלומיו, וכאן בתוך המשפטים האחרונים, בעצם כבר תמון עתיד כתיבתו וחייו של נתן יונתן, שהם בצל האירוע הזה. שיר השירים שלי, גאוות חיי וכלימתם. אנחנו כולנו מכירים את את החוויה המשפחתית של משפחת יונתן בעקבות נפילתו של ליאור. שום דבר לא נשאר כפי שהיה. היה ריסוק גדול, ונתן יונתן עשה את הכל, נסן את הכל אל תוך השירים. ואם אפשר לבוא לשיר הבא, אני לא יודעת אם עשו כזה דבר, או אפשר לעשות כזה דבר, אנתולוגיה של שירי ארץ. אם אני אנסה לעשות אנתולוגיה של שירי ארץ, של שירה עברית, נתן יונתן יכול ללא ספק למלא 50 עמודים, שכולם מוקדשים לארץ הזאת, לארץ, למראיה, לחוויה הכותבית, הדו-כותבית שיש בה, שבכל יופי מסתתר גם העצב או הכאב. כל דבר שהוא טבע, הוא איננו רק טבע, הוא גם היסטוריה.
ולהתחיל שיר ארץ שיושביה יוכלת, שוב זה מתכתב כמובן עם ארץ שיוכלת יושביה המקראי, זבת חלב ודבש ותכלת, לפעמים גם היא עצמה גוזלת את כבשת הרש ודוד המלך. כלומר ההדהודים המקראיים הם נעשים פה, המשלבים הם הופכים להיות כל כך טבעיים, חומר חדש, השירה נעשית שירה עברית שהיא ממריאה מעלה, אבל גם בזכות היסוד המיתי שיש בה. זה לא מספיק השפה המדוברת, הוא נאחז ברובד המיתי. אני קופצת רגע לבית הרביעי, אני לא אנתח את השירים, אני רק רוצה לעסוק בשפה ולדרך שבה הדור הזה צומח הלאה. שב הסתיו עם כובד ענניה, לעטוף אפור את כל גניה, והחורף את שמורות עיניה, הבוכות יסגור. התיאור הוא תיאור של חורף ארץ ישראלי, אבל העצב הוא לא נמלט מהתיאור. האם העצב הוא סובייקטיבי או אובייקטיבי, או אובייקטיבי, זה לא חשוב, כי השיר מתחיל, ארץ שיושביה היא אוכלת, והביטוי הזה מתחיל במקרא, בגורלה של הארץ הזאת, שאם היא לא, אם היא לא חיה ברמה מוסרית מסוימת, מסוימת, הרי היא אוכלת יושביה. אז מהשורה הזאת צומח הנוף של הארץ. המיתי והעכשווי מחובקים חזק ולפוטים זה בזה בגורל של המקום הזה, על פי נתן יונתן. בבקשה, אתה יכול להמשיך לקרוא, ניר? גשם בשלושה קולות. ואחרי ככלות הכל הציפייה הנועלה הזאת לגשם, לאותם נחלי שמיים שצורבים ללא רחם את רקמות הזיכרון, לשוב להישתף במחזור המים היקומי, מי רום, מי תהום ומי מרה, להיקרה בשאגות הרם, להיכחד בפחד הברקים, להילפת כמו תובע בקנה קש, להינצל כל רגע מחדש. אני רוצה בשיר הזה שהבאתי אותו, הבאתי אותו בגלל שני דברים שהם כל כך אופייניים למקום הזה. אחד זה המים. המים שהם נושא מרכזי, גם בהיעדרם וגם בנוכחותם. המים תמיד הם נושא גם רגשי. המים הם רגש, קודם כל. ותסתכלו כמה ביטויים של רגש יש פה, ציפייה, צריבה ללא רחם, מי רום, מי תהום, מי מרה, שאגות רם, להיכחד בפחד, להילפת, להינצל, איזה פעלים ואיזה רגשות. וכל זה בתוך החוויה של המקום, של המקום הזה, שהמים הם לא מובנים מאליהם. אבל המים שלא מובנים מאליהם שוב נושאים את הצד האמביוולנטי, המלא שניות של המקום הזה. אותי, בין השאר, אחד הדברים שמשגע אותי כשאני קוראת את השיר הקצר הזה, זה העושר הלשוני שלו בנגיעות שלו בנושא המים. ואם אפשר נראה את השיר הבא? אחת. קהלת מביט בשולמית, לעת יין של ערב. נפשו יוצאת אליה ונבהלת, וידו העיפה מוחקת שורה אחר שורה מתוך הפרק האחרון שלו, קהלת. ומביט ומביט, נפשו נמלט חשיכה וטל, רסיסי לילה נוצצים בעיניה של השולמית, וקהלת מביט. לאחד, השיר הזה הוא מהספר הראשון או השני שלו, אחד השירים באמת מהתקופה הראשונה שלו,
וקהלת כמקור לשוני ומקור השראה, יש לו מקום מאוד חשוב בשירה של נתן יונתן. ואני רוצה כאן לומר דבר חשוב בעיניי. המקום של המקרא בכל הדור הזה שאנחנו נדבר אליו, מלבד יוצא מן הכלל אחד, הוא מרכזי מאוד. כמעט הייתי אומרת שרוב המשוררים כאן הם מגיעים, רובם עולים ממקומות אחרים, הם בעלי לשונות שונות, לא תמיד העברית היא השפה הראשונה שלהם, והמקום שממנו כאילו הם ממריאים אל העברית היא מהמקרא. אחד מאלה שלא נוכח כאן בתוך האירוע שלנו, ואני הייתי מאוד רוצה לציין את שמו, יעקב בסר. יעקב בסר שהגיע לארץ אחרי מלחמת העולם השנייה מפולין, ידע בעיקר פולנית ויידיש, עברית ממש לא הייתה מצויה על שפתיו, סיפר לי באיזו שיחה נינוחה שאיך הוא רכש את העברית לידי קריאת התנ"ך. הוא פשוט ישב וקרא את התנ"ך, ומתוך התנ"ך הוא נחשף אל העברית. הוא לא רצה לכתוב תנ"כית, הוא רצה לכתוב עברית מדוברת, אבל התנ"ך היה מקור הישענות שלו. נדמה לי שאותו דבר גם עם רחל המשוררת ועוד. כאן נתן יונתן הוא במין הלוך ושוב כזה, וכאן שיר אהבה, שלכאורה המקור שלו הוא מקראי, אבל אנחנו ממש לא יודעים שלקהלת הייתה שולמית, אבל פה בשיר היא קיימת. ואנחנו עוברים הלאה. איש מביט. לא, אני אתן לך להציג את זה. כן, זה בסדר. זה בסדר, בבקשה. איש מביט בבנו. איש מביט בבנו ורואה בעינו את מה שהיה. ומה שאינו, ומה שיהיה כשהוא עצמו כבר אינו. וכל המראה הזה איך קבע, כמו במכת רעם, ומי ימוד את יגונו, אם הוא כשורש עץ, או הוא כאמירו. ורק אב ובנו הולכים שניהם יחדיו, ולא אש, ולא עצים, ולא שצה, ולא שופר, ולא הייתה כאהבי על אפר. אני הבאתי את השיר הזה כי אני רציתי ליצור כאן בתוך השיחה שלנו מוטיב של אב ובנו. אנחנו נפגוש את אב ובנו גם אצל טוביה ריבנר, נפגוש אב ובנו אצל משוררים נוספים, וכאן המבט הטעון הזה, שרק אב ובנו הולכים, אנחנו מכירים את זה, את ההליכה הזאת יחדיו, שניהם יחדיו, מתוך העקדה. לא אש ולא עצים, לא שה ולא שופר, ולא הייתה עוד כאהבה היא. אם אהבתו של אברהם אבינו מופנית אל הקדוש ברוך הוא, וזה היה הניסיון הגדול של אברהם אבינו, הרי שאהבתו של האב כאן, המבחן שלה הוא אהבה לבנו. ההיפוך הזה מתאפשר, על ידי זה שאנחנו כולנו מתייחסים אל המיתוס, והשיר הזה מקבל מעמד מדרשי. בבקשה. אפשר לעבור הלאה? הגענו לטוביה. טוביה ריבנר, אני מסתכלת על המבט, על העיניים שלו, ואני חוטפת מכת געגועים ממש. טוביה ריבנר הוא יליד 1929, והוא עלה לארץ מברטיסלבה, עם משפחתו, לפני המלחמה הם הצליחו לעלות לארץ, אבל רוב משפחתו, הוא הגיע לבדו, משפחתו בעצם הושמדה, ורוב ימיו הוא חי בקיבוץ מרחביה. שימו לב שיש מוטיב הקיבוצים פה בין המשוררים שלנו.
מלבד היותו משורר, הוא היה גם צלם מכונן, הוא מתרגם מופלא מגרמנית ואל הגרמנית. וכאן אני רוצה לציין דבר מיוחד. א', הוא התחיל את כתיבת השירה שלו בשפה הגרמנית, והוא היה שייך לקבוצה של משוררים וסופרים גרמנים שהייתה נפגשת וכותבת ומהדהדת, ביניהם שטראוס ועוד משוררים, אבל לאה גולדברג הייתה מאלה ששינו והביאו אותו לכיוון העברית, ומרגע שהוא התחיל לכתוב בעברית הוא לא רצה כבר ללכת לאחור. ואם אפשר לקרוא את שני השירים הראשונים. ביום הארוך של השנה. ביום הארוך בשנה אני רוצה לומר חזור ושוב, החיים יפים, יפה לחיות, והמילים מקפצות בגרוני ואינן חפצות לצאת. מדוע? מדוע אינן? האין זה הטוב בעולמות? אפילו תלוי על בלימה, השמש עדיין למעלה והעשב למטה, ותחת לעשב יש אדמה ואבן מעל האש. איזו שמחה שכך ולא הפוך, ותוכל אשכרה לאהוב, גם אם אתה אילם כמו עכבר מתחבא. אבל הנה המילים יוצאות מן החסום, ובגיל 94 אתה כותב, חבל על הזמן, שיר חדש, שיר של ירגזי, שיר הלל. טוב, אם אתם זוכרים את השישה באוקטובר של נתן אלתרמן, של נתן יונתן, סליחה, טוב יריבנר כאן נועץ לנו את הזמן בתוך שיר, בגיל 94 אתה כותב חבל על הזמן, כשיש לנו פה שני ביטויים של מעודכנים מאוד באותה תקופה של הסלנג בעברית. עכשיו, השיר הזה מלא שמחת חיים, אי אפשר להתעלם מזה. חזור ושוב, החיים יפים, יפה לחיות, והמילים מקפצות בגרוני ואינן חפצות לצאת. מדוע? מדוע אינן? האין זה הטוב בעולמות? אפילו תלוי על בלימה. נכנס הספק, תלוי על בלימה. השמש עדיין למעלה והעשב למטה. מתחת לעשב יש אדמה ואבן מעל האש. איזו שמחה שכך ולא הפוך. תוכל אשכרה לאהוב. וכאן אני רוצה להגיד שירי האהבה של טוב יריבנר הם תופעה. הם נמשכים עד, הוא ממשיך לכתוב שירי אהבה לגלילה אשתו עד יומו האחרון. והשירים הם לא פחות מלאי תשוקה ותאווה ורצון לאחוז בזמן ובאישה, כמו של איש צעיר בן 18. אבל וגם בביוגרפיה של טוב יריבנר מסתתר משהו קשה ביותר. בנו מורן שיצא למסע בדרום אמריקה, הלך שם לאיבוד ולא חזר, והדבר הזה רודף אותו, וזה מופיע הלוך ושוב בתוך השירים, אם אנחנו מדברים על יחסי בין אב בן, ועל ההתמודדות, והיצירה היא חלק מההתמודדות, היצירה היא איזשהו passion להתמודדות, כאילו הוא אומר, אם אין לי את זה, אז אין לי. ואם הזכרתי קודם שהוא אחד מהמשוררים כותבי הגרמנית, אני רוצה שתציינו לעצמכם את זה היטב, עם כל הפרסים שהוא קיבל, הוא קיבל פרס ישראל לשירה, יש פרס סמוי מן העין, שהיה ראוי שיהיה יותר מצוין, וזאת העובדה שהוא תרגם את אגנון לגרמנית, והתרגום שלו הוא זה שזיכה את שי אגנון בפרס נובל. ומדוע אני אומרת את זה? בתוך השכבות השונות שיש לטוב יריבנר, השכבה הזאת של תקופת ברטיסלבה והגרמנית,
שלפני מלחמת העולם השנייה, היא שכבה מאוד חשובה בביוגרפיה שלו. וכשהוא תרגם את אגנון לגרמנית, הוא תרגם לאותה גרמנית של טרום הרייך השלישי, של טרום המלחמה. וזה בעצם, וזאת הגרמנית שגם אגנון דיבר בה, והיא הגרמנית שישבה לו בראש, יחד עם היידיש, כשהוא כותב את העברית. כלומר, השכבות האלה והדיאלוג בין השפות נמצאו בעצם אצל שניהם באותה צורה. לשמחתי זכיתי לשמוע ממנו, הזמנו אותו בכיסופים הראשון, בכנס כיסופים הראשון שהוקדש לאגנון. טוביה ריבנר סיפר לנו את הדרך שלו לתרגם את אגנון, על הקושי ועל השמחה. ובואו נעבור לשיר הבא. איך לומר? אני אוהב אותך, לא משום ולא בגין, לא הרבה ולא במקצת, לא סתם כך ולא בדין, לא בכדי ולא כי, לא כי מצאתי ולא כי מצאת, אם תחבקיני ואם תעזביני לבדי, אני אוהב אותך בכל מאודי. נו, את השיר האהבה הזה, אני אפשר, גבר יכול לומר לאישה, אישה יכולה לומר לגבר, ואפשר להגיד אותו אפילו לילד. תחשבו על זה, כי זאת אהבה עם כל מה ש, עם כל המצב של נתינה, של התפשטות כזאת מפנים החוצה, בלי שום סיבה. היא לא תלויה בדבר האהבה הזאת. היא פשוט הדבר עצמו שממלא את האדם. אני רוצה כאן אחרי דווקא שירי אהבה אלה לקרוא לכם קטע קטן, איזה שלוש שורות שהוא כתב. כילד טיפלתי בסנונית פצועה בבית הסבים, אנחנו מדברים על ברטיסלאבה. ניסיתי לרפאה, כאשר חשבתי שהצלחתי והיא החלימה, פתחתי את החלון ונתתי לה לעוף. לא זמן רב היא עפה. היא ירדה על ציבור קרשים, בא חתול ובלה אותה. זה, את הפסקה הקטנה הזאת הוא כתב בתוך ספר אוטוביוגרפי, חיים ארוכים קצרים. דרך אגב, הספר הזה גם בעברית וגם בגרמנית. הראייה הזאת, החוויית ילדות הזאת, שנושאת בתוכה גם את הריפוי וגם את המוות, זה מוטיב שהולך איתו עם השירים. בואו נמשיך. ריקי? זה, אני חייבת לומר שזה אחד שירי האהבה היפים שקראתי. יודעת כל אוקיי. אישה נפש אחותה. הנה, אנחנו כבר שני קולות. כמה יפים קמטים. כמה יפים הקמטים בפנייך. באיזה סדר מופתי נשכבו זה בצד זה. מלאי חיים על טובם וסבלם, כמה זיכרונות שמעולם לא פתחו פה, שחר נאורים כפס אור דק באופק, אהבות שהיו, שישנן, אכזבות, יגון, כמה שמחה כבושה, כמה חומרה, שאיפות שנתממשו וכאלה שלא, פנייך מסלול כוכבים מקוטע, ועיניי מלטפות. וואו. השורה האחרונה, כן, אחרי שעברנו מסע, קמטים זה לא, זה לא בדיוק, מה אני אגיד, סימן עודף ליופי, אנחנו לא מתים על זה, אנחנו משתדלים לברוח מהם בכל צורה. בא בן אדם ואומר, לא, זה היופי, אבל הוא לא, הוא מנמק את זה, ובסוף, ועיניי מלטפות, שתי המילים האלה, הן מאפשרות להמשיך לחיות. והביטוי הזה, באיזה סדר מופתי נשכבו זה בצד זה? מלאי חיים על טובם וסבלם. אין מצב שתהיה לנו אפשרות לקבל רק צד אחד של החיים האלה, כמו אותה סנונית.
אני רציתי גם לקרוא לכם משהו שהוא כתב ללאה גולדברג בעניין, אבל נחכה עם זה קצת. בואי, תמשיכי. עכשיו בדממה. היה. ואיך היה? איזה ריק נפער אחרי השפע שהשפיע? איפה ניקיון הדעת? איפה טוב הלב? החמלה, החמלה והזעם? האם הנוף אותו נוף? גם סלעים נעשים חול, חיים, מי ידעם, מי את צפונותיו של אדם שהיה ואינו. כמו שאתם רואים, השיר הזה מוקדש לאליקה, אליזה, אשתו של חיים גורי. כותב אדם לאלמנתו של חברו, שגם הוא משורר. את חוויית העדר, צריך להיות הרבה מאוד אהבה ויושר אינטלקטואלי, ואפילו הייתי אומרת אומץ מסוים, כדי לנחם את אשת המשורר על מות אישה בשיר. אבל אצל טוביה, האדם והחמלה והקשר האנושי, הוא גובר על הכל, והוא ממילא נמצא בתוך השירה. כי אם לא בשביל זה, בשביל מה נמצאת השירה? אם לא בשביל החמלה, ואם לא בשביל הליטוף, ואם לא בשביל בדיקת היחסים, אז בשביל מה השירה? והנה כאן הוא מצליח בשיר כל כך גבעולי כזה, לדבר על העדר ועל האהבה, והחמלה, חמלה והזעם, ומי את צפונותיו של אדם שהיה ואינו, כל זה יחד. וזה קורה, אתם יודעים, כשמישהו מנסח בצורה מדויקת משהו שסוער בך, או הוא חדש לך, הוא כמו מביא גאולה לעולם. ושיר מהסוג הזה, כשקראתי אותו, ממש בסמוך ליציאת הספר, זה היה סמוך גם למותו של חיים גורי, זה בשבילי הביא לי איזה אפשרות להאמין שאפשר גם לומר דברים אחרים. בבקשה, ריקי. ריקי, אנחנו לא שומעים. כן, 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 סליחה. אני קוראת ממקור אחר שהוא מנוקד, אני מקווה שאני אראה. כן. יצאתי מביתי הארעי, להראות לבניי את מקום מוצאי. שם, אמרתי, שכבתי על הארץ, אבן למרשותיי נמוך מן העשב, כאפר הארץ, הכל שם נשמר. עברנו בהרים וביערות, ובהרים שהיו מערות, והמים נקבו בדרך, והכבישים היו רעים, המכונית דלגה על הבורות. מה האוויר המתוק הזה, שואלים בניי? מה הטיח הנופל מהקירות? אין דבר, הגידה הישישה בחלון, גם כאן העתיד עבר, וסגרה את עיניה היבשות כאוף העולה וכופל את כנפיו וצולל. כאן נולדתי, אמרתי לבניי, הוריי וזקניי נולדו כאן קרוב. נולדים, כאן היה בית, אמרתי לבניי, והרוח עברה ביני לבין המילים. יצאתי להראות לבניי את מקום מוצאי, ומתי נוכל, שואלים בניי, ואיפה נלון? השיר הזה, זה שיר שכואב לי באופן מיוחד. אני ובני דורי, אנחנו דור שני, ואחד הדברים, אחת החוויות המרכזיות שלנו, היא המתח בין או שתיקת ההורים שלנו, או כשהם רצו לדבר, אנחנו לא היינו בשלים להקשיב. ואם דיברתי על יחסים של אב בן, אז כאן זה נמצא, ותראו כמה הוא סלחני לבניו. הם יצאו למסע משותף, כי היה לו מה להגיד להם, להראות את מקום המוצא שלהם, את מקום המוצא שלו, לשתף אותם מאין הוא בא,
וזה הופך להיות מסע תיירותי. מה האוויר המתוק הזה, שואלים בניי? מה הטיח הנופל מהקירות? אבל מציץ פה, אין דבר, הגידה אישה בחלון. כאן גם העתיד עבר. וסגרה את עיני היבשות כעוף העולה וכופלת כנפיו וצולל. את זה ראה טוביה, האב. ספק אם את זה ראו הבנים. והוא מתעקש, כאן נולדתי, אמרתי לבניי. הוריי וזקניי נולדו כאן קרוב. נולדים. כאן היה בית. לומר את המילים האלה אפילו, כאן היה בית. כן? אמרתי לבניי, ואז הרוח עברה ביני לבין המילים. ואז נכנס האלמנט הפואטי, כן? שבין הפרוזה של ההתרחשות קורה משהו הכמעט מטאפיזי, שבין הבנים בין האב לבנים. אני הבאתי את השיר הזה, הכנסתי אותו כמעט ברגע האחרון, הרגשתי שיש בו הרבה מאוד מטוביה ומהדור שלו, בתוך הקבוצה של המשוררים שאנחנו כאן פוגשים הערב, הוא היחיד שהביא איתו את זכר אירופה והשואה ואת הבריחה משם, והעובדה שאין לאן לברוח משם. אתה סוחב איתך את הבית שכבר איננו, ואת ההורים ואת המשפחה שהושמדה שם. אתה סוחב איתך. אתה מרחביה לא מרפא את זה. בבקשה, אנחנו ממשיכים. אריה סיוון הוא השלישי בין המשוררים שלנו, ואני פתאום ברחה לי השנה שבין כמה הוא היה, מלי שהוא היה בין 30, ב-1931 הוא נולד, אני פתאום לא בטוחה בעצמי. אריה סיוון, משום מה הוא משורר, דרך אגב גם הוא פרס ישראל, הוא משורר שאיכשהו נדחק לפינה, לפינת הזיכרון. בעיניי הוא אחד המשוררים הגדולים שלנו, ובהחלט בתוך הפנתאון של משוררי הארץ, והתיאור שלה, והחושניות שלה, 1929, תודה, נכון. אין עליו. ואחד המשוררים שתיאורי חוף הארץ שלו, הקורקר, הצמחייה של חוף הארץ ואזור מישור החוף, בחושניות, באהבה, בתחושה שהוא חלק מהמקום הזה, אני לא מכירה, אני בכל אופן הולכת וחוזרת אל השירים שלו, בבחינת השירה שלו היא בשבילי גם סוג של מורה, הוא מורה בשירה שלו. עכשיו דרך אגב, הוא התפרנס מהוראה, הוא היה מורה בתיכון בכפר סבא, רוב שנותיו, הוא גם לימד באוניברסיטה, והוא שייך גם הוא לחבורת לקראת, החבורה החשובה הזאת שהחלה את כתיבתה. אנחנו בעצם נטייל פה, רוב אורחי לקראת יהיו פה בין המשוררים שלנו, ולומר על משוררים שהם שייכים לחבורת לקראת, אז זה בעצם אותם משוררים שמנסחים בצורה אישית מאוד, אל תוך השפה העברית, את הארץ כשהיא מתפשטת מההקשר הלאומי שלה, אלא היא הארץ, היא המקום שלי. הארץ הופכת להיות מקום, מקום ככל מקום, אבל הוא המקום המזוהה עם השפה ואיתי. בואו נקרא את השיר הראשון והשני שלו. ניר, תודה. ארץ מגדלת.
ארץ מגדלת פרא, אשכולות בשלים מזיכרונות. ארץ לא שקטה, נרדמת מחוסה, שמיים עד למעלה מראשה, ובחורף בשמחה של עננים עבים. במרתפי התודעה, כמו צל בארות עוברת חרדה. רואים מקים רואים על בארות המים במדבר, והחזק מוריש את החלש ומגרשו למצוא לו מים וחיים אם ובאשר ימצא. בחדריו של העני העליון מרקעים הפטישים פני אלוהים, אלוהי האש צורב, מקוות אשם בבשר עובדיו, אלוהי המים התובע ממאמיניו להיות כמי הנחלים, או טוב מזה, כמי הים. תשימו לב, גם אם אנחנו יכולים להשוות למה שכבר קראנו, אז לנתן יונתן, כן? הם גם גרים לא כל כך רחוק זה מזה. אריה סיוון חי באזור השרון, בהרצליה, או עוד השרון, במקומות האלה. אבל והשירה שלו, מצאתי בכמה מקומות שמגדירים אותה כשירה תל אביבית מאוד. יש לו שירה אורבנית, אבל תראו את השיר הזה. איזה ניסיון להגדיר את המקום הזה. ארץ מגדלת פרא, אשכולות בשלים מזיכרונות. ארץ לא שקטה, נרדמת, מחוסה שמיים עד למעלה מראשה, ובחורף בשמיכה של העננים עבים. זה מזכיר לכם את הבית שקראנו אצל נתן יונתן, על החורף ועל העננות ועל המעבר מהקונקרטי אל המופשט. עכשיו אני רוצה להזכיר שבאותה תקופה פועלת בארץ הקבוצה של אופקים חדשים. הציירים שמחפשים את הדרך להגדיר את המקום, את המרחב, דרך ציור מופשט, דרך הצבע הלירי. זה כמו, נכון שזה מגיע אלינו מצרפת, מבחינת ההשפעה הצורנית, אבל בשירה אין פה שום השפעה צרפתית, אלא יש פה את העברית חוגגת מתוך המקורות שלה. בהמשך אנחנו נמצא את המשוררים שמושפעים בצורה מודעת, מהשירה האמריקאית. בבקשה. בוקר בדרום תל אביב. הציפורים על העצים כל כך הרניות. יש להניח כי היטב היטב ישנו בתוך נוצות רכות וחום נכון. ופועלי המוסכים מרימים באיטיות את התריסים המתקפלים. אם תשאל למחירו של התיקון במכונית, ישיבו בדיבור בלתי ברור, משוך אחור אל חלומות. גנו של הסולטן. הייתי בגנו של הסולטן. אחזתי בידי שרבית, מצסתי מתוכו שרבט מהול בקינמון. גם המזנון עדיין לא נחלץ מן הריחות הליליים. בשר שהתחמם עד שנשרף, ושמן שנזל עד שנקרש. והאישה מעבר לדלפק עודנה מחככת בבגדיה. מכינה קפה לסינדרלה העומדת לחזור ממסלולי הלילה הקבועים. סינדרלה, שהחמיצה שוב בצלצולי חצות הלל, סולקה גם מן ההזיות של אחרוני השוליות. הם חורגת לעצמה. תשתה את הקפה שלה, ותעלה על מיטתה מבלי לפשוט מעל גופה את הזכוכיות שהיא עונדת. מחרוזות, מחרוזות, הסנדלים שנשברו. השיר הזה שבוקר בדרום תל אביב, אני חוזרת אליו לא פעם ולא פעמיים. קודם כל, ההגדרה הזאת, דרום תל אביב, כן, זו הגדרה כמעט לא רק גיאוגרפית, אלא גם סוציולוגית, כן, והתיאור של המוסכים ושל הגברת מהמזנון, והמבט של המשורר שיכול לחנות, מכינה הקפה לסינדרלה עומדת לחזור ממסלולי הלילה הקבועים. סינדרלה שהחמיצה שוב את צלצולי חצות הליל, סולקה גם מהזיות של אחרוני השוליות. הם חורגת לעצמה. וכאן יש התכתבות מאוד ברורה עם ספרות הילדים האירופאית שמגיעה אלינו והיא משותפת לכולנו עם המוטיבים האלה. ואני...
למיטב ידיעתי, אריה סיוון הוא מהמשוררים הראשונים שהתחילו, שהכניסו לחיים את השירה, את הוויית החיים היומיומיים, הלא פואטית כל כך, אם זה המוסך, המוסכניק, זה, והוא לא יקרא לגברת בדלפק, כמו שקורא לה נתן אלתרמן, כן, הפונדקית. אין כאן את החגיגיות הזאת, אלא הפוך, יש את הניסיון למקם אותה במקום ובזמן הזה, בעברית הזאת. בבקשה. אנחנו כבר עוברים לנתן זך. אז כאן אני עוד מילה אחת לגבי אריה סיוון. קודם כל אני מאוד, אם מותר לי להשתמש בבמה הזאת ולומר, חבר'ה תחזרו לאריה סיוון. הדרך שבה הוא הצליח לעצב את העברית ולשמור על קשר בין דורי ותיאור המקום שהוא כל כך בנה מקום ובנה שפה על המקום, לצידו של נתן יונתן, אבל אחרת לנתן יונתן יש משהו רומנטי, אצל אריה סיוון אין רומנטיקה, אריה סיוון הוא מאוד ממקד את המבט שלו בחומר, ורואה אותו ומעצב אותו. ועכשיו באמת נפנה לנתן זך. טוב, מה, לנתן זך אני יכולה לחדש משהו? לא, אני לא יכולה הרבה לחדש, אתם מכירים אותו, ולצערי הוא נפרד מאיתנו לא מזמן. הוא יליד דצמבר 1930, הוא נולד בברלין, לא פחות ולא יותר, ואני חושבת שאחד הדברים, מלבד אותו משורר, חשוב מאוד, עורך, מתרגם, מבקר, סופר, ואני חושבת שהוא עסק לא מעט גם בביקורת הספרות ובהגות. משהו מהמזג של הלוך ושוב כזה, שבין מי שמתנסה ומשתמש בפרובוקציה, ככל יכולתו מצד אחד ומצד שני מחפש את המקום המיושב, הבטוח, האינטימי, המתח הזה בין שני הדברים של לצאת החוצה, להקות, לצעוק, לא, להיות כל הזמן באי נחת מהמציאות, ומצד שני לבקש את המקום החם, את החיק, את המקום הבטוח. בואו נראה כמה דברים. בבקשה. הווה זהיר, פתח את חייך רק לרוחות הנושאות את ליטוף המרחק. סע לחסר, השמע את קולך רק בלילות הבדידות. דע את היום, המועד, את הרגע, ואל תפציר. שאל הדומם, דע לברך על הצל שמתחת לקרום הבשר. אל תחווה במילים, שב בידיעת תולעים, בתבונת הרימה. אל תמתין. השיר הקצר הזה, בשבילי הוא כמו איזה, אם אפשר להגיד, תרכיז נתן זכי, משהו כזה. זה מתחיל בפנייה, יש לו דיאלוג עם מישהו. יכול להיות שהמישהו הזה זה הוא בעצמו, הווה זהיר, ואחר כך פתח את חייך, רק לרוחות הנושאות את ליטוף המרחב, המרחק. המילה ליטוף, זוכרים אותה מהשירים הקודמים שלנו, בעיקר את הנחמה, את הליטוף הנחמה, מבט הנחמה המלטף של ליטוב יריבנר, כאן ליטוף המרחק. סע לחסר, אשמע את קולך, שוב בציווי, הווה זהיר, אשמע את קולך, אבל בשורה הבאה, בפסיכה, בפסיכות הגדולות האלה של נתן זך, רק בלילות הבדידות. אחד הנושאים המרכזיים אצל נתן זך,
בצורה חשופה, מרה, מכה, זו הבדידות. האדם הבודד אמר שמתוך המרירות הזאת הוא מוציא את מיטב היצירה. הפיכחון, דע את היום המועד, את הרגע, ואל תפציר, שאל הדומם, דע לברך על הצל שמתחת לקרום הבשך. כל הזמן החתירה הזאת לעבר האמת שבמציאות, למה שסמוי מן העין, אבל אתה יודע, אתה הכותב שפונה אל הקורא, אתה יודע שמתחת לבשר יש צל, והכוח הזה, אני חושבת שאחד, נתן זך מפגין כאן, גם לגבי, לגבי מקומו בתוך השירה העברית, וגם בני מרד שלו לנתן אלתרמן ולדור קודם, הוא מדגים שאם מדובר באומנות, ואני מדברת עכשיו על השירה, אבל אני מדברת על אומנות בכלל, ככל שתהיה קרוב יותר לאמת, לאמת, ואני לא מדברת על אמת וידועית, אלא על אמת של התבוננות בחומרי החיים, כך אתה קרוב יותר אל השיר. אל תחווה במילים. המילים יש להן את הכוח הזה, שביאליק הגדיר אותו יפה מאוד בגילוי וכיסוי בלשון, את הכוח הכפול, הכוח לחסות, אני יכולה להגיד, ליטוף, ולהגיע אל האהבה של טוביה ריבנר, ואני יכולה להגיע אל החסר, שנוכחותו או אי נוכחותו של ליטוף יכול להכיל. מה אני אקח מבין השתיים? זאת השאלה. ואל תחווה במילים, ומיד אחר כך שב בידיעת תולעים בתבונת הרימה. זאת אומרת, תודעת המוות, ולא המוות הרומנטי, אלא המוות בלוויית התולעים והרימה, זה מה שפותח את הפתח למילים הישירות. הערכתי בניתוח או בדיבור על השיר הזה, כי אני מוצאת פה את, בשיר הקצר הזה יחסית, משהו מהארט פואטיקה שלו. בבקשה. לבדו. לא טוב היות האדם לבדו, אבל הוא לבדו בין כה וכה. הוא מחכה והוא לבדו, והוא מתמאמה והוא לבדו. והוא לבדו יודע שגם אם מתמאמה, בוא יבוא. השיר הזה הוא כל כך מוכר, והוא כל כך מתנגן לנו בראש עם המוזיקה של, עם הלחן של מתי קספי. אבל הבאתי אותו גם כי יש פה משהו מר ושוב מאוד חושף את האמת התובענית של החיים, אבל יש בו גם משהו שבעיניי סוג של הומור. הרי הוא מתכתב כאן עם המשפט הידוע של המשיח, גם אם יתמהמה בו יבוא. וההתכתבות שלו כאן היא ממקום של להפוך את המשפט, להעמיד אותו, את המשפט הזה חצוף, להוציא אותו מהקלישאה של ההמתנה למה שהוא מר, משהו אישי. וזה נתן זך, כאילו להשתמש, להביא את הדברים למקום הקצה שלהם. נדמה לי שהמוזיקה של מתי קספי פשוט החליקה את הצד הזה של השיר. בבקשה. ציירים צעירים הם עם לא מהימן. ציירים צעירים הם עם לא מהימן. פעם אמרו על המשוררים שהם מתים צעירים. היום אין יודעים מתי הם מתים. ציירים צעירים הם עם לא מהימן.
הכרתי פעם צייר צעיר שהיה בא עליי ופעמים גם הראה לי תמונות. אינני יודע איכן הוא היום ואיכן התמונות. אם הייתי צריך להשוותם למישהו, הייתי משווה אותם לגחליליות. הם מהירים לי כברת דרך, לעתים יותר מן המשוררים. אבל אחר כך בא היום ואינם מהירים עוד אפילו לעצמם. צמאי פרסום. הם פוחדים מנחשיכה יותר ממני. אבל אני כמובן פוחד יותר. צעירים באמת. הם מזכירים לי שאני מזדקן. הרבה אחרי שלי אין כבר מה לומר, עדיין קודחים הם על בדיהם בחדרים מזי ריחות. יש לעודדם, כצמח שביר הם, פורחים לילה אחד בלבד. העולם המקבל אותם בזרועות פתוחות, הרבה יותר מאשר את המשורר, מפנה אליהם תמיד כעבור רגע את גבו, בשעה שהוא עובר לציור השני. אני לא אתעכב על השיר הזה, כי פשוט אני מעריכה יותר מדי. אני רק אומר דבר אחד. אחד הדברים שבשבילי נתן זך הוא מורה גדול, זה הבין תחומיות שלו. הוא תמיד היה בחברת ציירים, פסלים, ועשה עבודות בשנות ה-60, כל הספרים שלו כמעט, הם עבודה משותפת עם ציירים, עם אומנים אחרים. הדיאלוגים האלה היו פוריים ביותר, את השבירה של הגבולות האלה בין האומנויות, אני מאוד אוהבת אצלו, ובהרבה מאוד שירים שלו הוא מתייחס לאומנויות אחרות. בבקשה. אנחנו עכשיו עם אורי ברנשטיין. אורי ברנשטיין משורר, מתרגם, איש מאוד מיוחד גם כאדם. זכיתי לכמה שיחות טובות איתו, והוא אפשר לי ללמד באוניברסיטת באר שבע בסדנת כתיבה. אבל תמיד הוא שידר גם בכתיבה שלו וגם בלי המילה אבל, סליחה אם המילה אבל היא לא שייכת לכאן, איזושהי שניות בכל בהתבוננות שלו הדברים. אבל יש משהו בפואטיקה שלו, ואני מדברת על הפואטיקה ולא על התוכן, בפואטיקה שלו שהוא חד משמעי כמעט, הוא מכוון והוא בהחלט אנטיתזה למה שאנחנו חווים בשירה העכשווית. בבקשה. אם אפשר. שיר של ים. שיר ים של אדם הספון בביתו, אוהב נשים רבות מבעד גוף אשתו, וממרפסתו בסופה, בישונים דקים, מתבונן בהתפתחות החולנית של הברקים. שיר העונה וניבות בצבעים עזים, וחולם על מכרות בדיל, על ארזים המשכימים כגופות, על מלאכים עצבים בהינתק ספינתם מנמלים רכבים. שיר דייר המשנה בארצות הנידחות, ובמסעות אחר הזהב והשפחות. שיר מי שנותר לו ים מעולף, שיר אדם המאבד קלף אחר קלף, בכל שעה כשהרוח חרישית באנטנות, וגופו אינו נותן עוד את האותות המוסכמים בעת הקימה. שיר של אדם שתמיד דימה באוטובוסים, בחצות, לגלות פנים של רעים שהכיר בקרבות נושנים. שיר ים של אדם המפליג בביתו, ובערבים באות עליו האביתות, מעל לעירו הכבולה לתמרוריה. זה שיר שמאוד אהוב עליי. זה שיר שנקרא שיר של ים, ותחפשו את הים, תגידו לי אם אתם מוצאים אותו. אבל יש סיבה לנוכחותו של הים. שיר מי שנותר לו ים מעולף, שיר אדם המאבד קלף אחר קלף. בכל שעה כשהרוח הראשית באנטנות וגופו אינו נותן עוד. איזה יופי. זה שיר אורבני לגמרי, אבל זה שיר בדיוק על העולם הפנימי. ותרשו לי
אני רוצה לצטט אותו בדבר מאוד מאפיין אותו. תמיד ראיתי את השירה ככתיבה ביוגרפית. יש הרבה משוררים שלא רואים זאת כך. חלק מהמשוררים הגדולים רואים בשירה מעשה הגות על העולם. אצלי, כתיבה היא מעשה אינטימי. כתיבה של סיפור חיים. לא כל מה שעשיתי בחיים ייכנס לשיר, אבל כל מה שנכנס לשיר לקוח מהחיים. השיר הופך למסננת, צינור שדרכו הדברים עוברים ונמדדת חשיבותם ומשמעותם. נדמה לי שאלה דברים כדורבנות על מה זה שיר ואיך עובדים על שירה. ובמקום אחר הוא אומר משהו חשוב ביותר בעיניי, שירה לא צריכה לצרוח. שירה לא צריכה לצרוח, אלא הפוך, היא צריכה לגרום לקורא להרגיש את הכאב או את הצריכה. תחשבו על ההיפוך הזה וכמה הוא מעניין. טוב, אורי ברנשטיין יחד עם נתן זך היה מהאורחים של לקראת, גם אריה סיוון היה בתוך החבורה של לקראת, משוררי שנות 50 וה-60, שבעצם יצרו את הגל החדש בשירה, את הגל שמתנגד או ממשיך, תרצו לבחור את המילה שתרצו, לדור של אלתרמן ושלונסקי וקודמיהם, ואפשרו שיח מסוג אחר על השירה. הם בעיקר, אורי ברנשטיין גם תרגם את T.S. Eliot, הוא תרגם את Yeats, הוא תרגם כמה משוררים מרכזיים מהשירה האנגלית, ואין ספק שיש השפעה של השירה האנגלית, המאופקת, שהיא מובנית, היא לא מובנית בבתים ובחריזה, אבל היא מובנית על ידי ההיפוק שלה. בואו נמשיך. כשנות המים. מה אני זוכר על אודותיה? אולי רק את עצמות ידיה, שהאור נח עליהן, בנוען, כסדין על פני נאהבים. ביני לבינה נותר הקשר, כחוט טלגרף בין עמודיו, המעביר מילים בתוך הגשם. פנים קשה לזכור, הם משתנים כעץ בשלחתו, כעננים. שטופים הם במטר שלא נראה. איתים אני אראה, שהזמן הופך לעצבות את אהבתי, בשנותו אותה או אותי, כשנות המים את מקומם. איזה יופי. בעצם זה שיר, אולי יותר מאשר זה שיר אהבה, זה שיר אודות אהבה. והדימויים שהוא בוחר כאן, הם דרך המים, לניקח אולי רק את עצמות ידיה שהאור נח עליהן בנוען, כסדין על פני נאהבים. זה בעיניי שיר כבר בפני עצמו, כן, הדימוי הנפלא הזה, שהזמן הופך לעצבות את אהבתי, בשנותו אותה או אותי, כשנות המים את מקומם. אתה רק חושב על הדרך שבה הדימוי הזה, התמונה הזאת משתנה לעיניך, וזו אמנות, בבקשה. אני אתן לכם יותר לקרוא מאשר אני אדבר. ומאורי ברנשטיין לישראל אלירז, אורי ברנשטיין וישראל אלירז בעצם הם בני אותו גיל. עכשיו, ישראל אלירז הוא המשורר הירושלמי היחיד כאן. הוא יליד הארץ, הוא שישה דורות בארץ, זאת אומרת, הוא היה הדור השישי או השביעי, בשכונת כנסת ישראל בירושלים, מי שמכיר את השכונה הזאת, היא לא רחוקה ממחנה יהודה, וזו שכונה חרדית הייתה, וכל ילדותו הייתה סביב בית הכנסת, הוא שר במקהלת בית הכנסת, אבל אחד הדברים החשובים שקרו, שאביו רשם אותו לבית ספר התיכון אליאנס, שאליאנס הוא גם פרנקופילי, הוא פונה לשפה הצרפתית, ונפתחו לו לפניו עולמות. עכשיו,
הדבר המעניין הוא, א', שישראל אלירז לא עזב את ירושלים, הוא משיך, הוא חי כל חיי את ירושלים, בתל אביב התרחשו הדברים הדרמטיים לכאורה, שם היו כתבי העת, שם היו נפגשים בבתי הקפה, שם היו החיים, התהוו החיי השירה והתרבות של ארץ ישראל. בירושלים הייתה אוניברסיטה עברית, גם נתן זך למד באוניברסיטה העברית, גם אריה סיוון, גם אורי ברנשטיין, כן, הוא למד משפטים באוניברסיטה העברית. עכשיו, למה אני אומרת את זה? המתח הזה בין שני המקומות האלה, היה מובנה, והיה לו, זה היה גם סוג של גורליות, האם אתה בתל אביב או בירושלים. וישראל אלירז היה מודע לזה, הוא היה מודע לזה שהוא לא במקום, הוא במקום אחר מכולם. גם הוא יליד הארץ, הוא לא כמו טוביה ריבנר, או נתן זך, או אחרים, או נתן יונתן, שנולדו במקומות אחרים, הוא באו משפות, הוא לא היגר, הוא שייך למקום הזה. אבל להיות שייך למקום הזה, לא היה לזה, להיות שייך למקום הזה, מיוולדך, לא היה לזה את הקסם שילך על השירה באותה תקופה. והתופעה המעניינת לגביו, שהוא היה סופר והוא היה מחזאי, והוא כתב אופרות עד גיל 40, היה אדם יוצר ביותר בתחום הפרוזה, ופרסם אצל גבריאל מוקד, אצל מנחם פרי וכו', אבל רק בהגיעו לגיל 40 הוא התחיל לכתוב שירה. מאותו רגע שהוא התחיל לכתוב שירה, הוא לא הפסיק לכתוב שירה. על זה שאלתי אותו הרבה פעמים שאלות, מי שלא יודע, אני כתבתי איתו ספר שנקרא אסכולה של איש אחד, ושאלתי אותו שאלות כאלה, והוא אמר את הדבר הפשוט שאני, חלק מהשיחה שלי כאן, היא ניסיון ליצור איזה פני דור, הוא אמר, אתה לא יכולת לשיר אחרת כשנתן זך במרכז. זאת אומרת, הייתה דומיננטה של אסתטיקה פואטית מסוימת, וקולות אחרים לא יכלו להישמע. היה צריך לעבור זמן כדי שהוא יוכל להיכנס. עכשיו, הוא שר את שירת הארץ, אבל איך הוא נכנס אל השירה? הוא הוציא שני ספרים מתוך טרילוגיה של ג'ורג' מתיה היבראים, משורר פלסטיני מבית לחם, שחי בסורבון, והוא פגש אותו לכאורה בסורבון, וישראל אלירז תרגם אותו מצורפתית לעברית. והשירים האלה היו שירי אהבה גדולה מאוד לארץ ולנוף שלה, שאפשר רק להתקנא שכזאת אהבה יש לפלסטיני. ובכן, אחרי שני ספרים שיצאו בשם ג'ורג' מתיה היבראים בהוצאת ספריית הפועלים, משה זינגר, או משה הנעמי, מי שקרא, מי מכיר אותו, גם בלשן ומתרגם חשוב ביותר, משירה גרמנית. חווה, אלף סליחות על ההתפרצות. את צריכה לסיים תוך 5 דקות, יקירתי. אני אסיים תוך 5 דקות. אני אומרת לדבר ואנחנו קוראים את השירים. 5 דקות זה יסתיים, כי אנחנו חייבים לסגור את הזום ולהתחיל פה. תודה, תודה יקרה, תודה, וסליחה על הפרעה. לא, לא הפרעת, את אמרת מה שהיית צריכה לומר לי. ובכן, עכשיו זה אומר משהו, א', מצד אחד היא היכולת להיכנס אל השירה העברית דרך תל אביב, ומצד שני, המצב הפוליטי הוא כזה, שאם אתה רוצה למצוא חן, אתה צריך לבוא דרך האחר. על המורכבות הזאת נכתבו כבר לא מעט דברים, כולל בספר שלי, ובבקשה, מי קורא? זה ריקי או? אני. את קוראת. איש יושב ומביט החוצה. איש יושב ומביט החוצה, ורואה ויודע, עבודה עצומה נעשית בעולם, וגם לאיש מחכה עבודה גדולה, לשבת ולהביט אל תוך אפלת העין, המכילה את העץ, שאין בו דבר מלבד עץ, ההולך וגדל, לולאה לפנים לולאה, בין זרועותיו של אלוהים. תמשיכי. לסלק מן החלום.
לסלק מן החלום כל מה שהראה בו, עד שלא ידע מה החוץ בו ומה פנים. מה שהלך לא ישוב, מה שישוב לא היה. הייתי שם. אני זוכר, זה לא היה עץ ענף, אלא הגשם. והוא בא והניח את צברו על צברי. תודו שזה שירו המפלא. מופלא. אני לא יכולה להמשיך, אני מזמינה אתכם להמשיך לקרוא בישראל אלירז, אלה מהשירים האחרונים שיצאו לאור אחרי מותו, וכמו שאתם רואים, הכל בשפה של הווה, הוא מאוד זני בכתיבה שלו, ומשתדל ככל יכולתו לא לעסוק בזיכרון, ולא להוכיח את ידיעותיו בתנ"ך. כלומר, השפה שלו צריכה להיות שפה של עכשיו, של מיוחדת לעצמו, לא מתכתבת עם אף אחד, אלא עם התרבות ובעיקר עם תרגום, ואני מזמינה אתכם לקרוא בו, ואני מודה לכם מאוד שהייתם איתי בשעה הזאת. תודה רבה. ביי. אני חייבת להגיד תודה לעדי ניסים, שבלעדיה שום דבר לא היה קורה, ולשני השחקנים הנפלאים, לניר ולבריקי בליך, תודה לכם, תודה רבה על כל שיתוף הפעולה, על הקריאה הנפלאה והמנחיכה, זאת הייתה בשבילי חוויה להקשיב לכם. תודה רבה. תודה רבה לצבי כניר, שהיה המנהל האומנותי של האירוע הזה, תודה רבה לאגודת הסופרים, ותודה על האפשרות ועל השמחה שיש לנו לחגוג 100 שנים.